הוא אחד המוזיקאים הכי נפלאים שיצא לי לעבוד איתם. הוא מפיק ומאבד מוזיקלי להמון זמרים מוכרים ומצליחים. את השירים שלו אתם מכירים בוודאות, כי הם מושמעים המון בכל מקום ברדיו. הוא איש יקר ונפלא, הוא רוחני, הוא מחבר, והוא רואה את הטוב בכל דבר. זכות גדולה לארח היום את פטריק סבק. אהלן. אהלן, אהוב שלי. מעניינים. מעניינים, בסדר. המפגש הוא בזכות האלבום המשותף שלנו, שירת 45. שירי שבת, שהבאת אותם אתה, בזכותך, למקום כל כך מואר. זאת אומרת, הרבה פעמים שירי שבת יש בהם משהו כזה של תפילתי, משהו ככה, לפעמים נוגה, לפעמים כמיהה. אתה הבאת את זה לרחבת הריקודים, עם העיבודים שלך. איך לקחת שיר כמו שלום עליכם, ופתאום הפכת אותו לשיר כזה שאני שומע, או אני רואה בעיני רוחי, מסיבה על החוף, לפני שבת, חבר'ה צעירים, וכולם שרים שלום עליכם, כאילו, זה משהו שחשבת עליו, או שזה משהו ככה טבעי שיצא מתוכך? זה היה התגלגלות כזאת, אבל בעיקרון השבת, כאילו, יש גם את השבת עצמה, שזה השבת מבחינתי שביתה. לשבת בכל מעשה, כן. כן, ולא לעשות כלום, ויש את ההכנה לשבת. שבדרך כלל שם אנחנו משתמשים במוזיקה. כלומר, אני חושב שכל האלבום שעשינו, שירת רבים 5, הוא מתמקד בהכנה לשבת, בכניסה לשבת, במטבח ובכל מקום שזה לא יהיה. ואני מבחינתי, אני גם הייתי במידברן הרבה שנים, זה מין פסטיבל כזה שקורה פעם בשנה. תספר לאנשים שלא מכירים, במה מדובר? זה סיפור ארוך, אבל זה בעיקרון זה סוג של פסטיבל, זה גאדרינג כזה, של חיבור של, חיבור של שבטים, לכל, יש קמפים, שזה קבוצות כאלה שנפגשות במקום, בדרך כלל במדבר, אין כסף. המדבר מדבר, המדבר כן. זה מקום שהוא מאוד רוחני להיפגש בו. אין כסף, כל קבוצה מביאה את מה שיש לה, וגם יש דברים שהיא נותנת חזרה לקהילה. ובקם שלנו, אחד הדברים שאנחנו עשינו, זה היה קבלת שבת. כל שנה, בקבלת שבת האחרונה, אנחנו עשינו ארוחה לבערך 600 איש כמעט וואו. היו אצלנו. וואו, זה מדהים. ואנחנו גייסנו כספים, ויש מוזיקה ויש די-ג'יי. עכשיו, תשמע, זה דבר אלטרנטיבי, אוקיי? זה, אנחנו לא מדברים על כן. בני ברק, זה, כן. אנחנו במדבר, ו... מקום מאוד פלורליסטי וערבוב של אנשים. אבל גם שם יש קדושה. בעיניי הכי גדולה, והכי, בשבילי, מבחינתי, הכי גדולה, הכי מקבלת, הכי נקייה, הכי יהודית כמו שאני רואה אותה. פתוחה רנבו של צבעים. והעבודה עם במתכונת של האלבום הזה הייתה מבחינתי, אוקיי, אני רוצה להכין עכשיו את הפלייליסט לשם, לאנרגיה הזאת של ה... של המקום הזה, שזה גם סוג של מסיבה, ויש מוזיקה אלקטרונית מסוימת שהיא מבחינתי נוגעת במקום מאוד רוחני, כאילו קרוב. נכון. האלמנטים שם שהם מונוטונים. נכון. תפילה היא תמיד מונוטונית, נכון. אתה לא תראה תפילה שהיא... כמורכבת מדי. מורכבת או כן. משהו, זה מנטרה, חוזרת בכל העמים, בכל התרבויות. תפילה היא, יש בה משהו שיושב כמעט על תו אחד. כשאמרת כל התרבויות, אז... זה שולח אותי ישר למקום שבו הכרתי אותך, המקום שבו אתה נמצא מבחינתי. אתה נסעת בעולם כולו, עשית מוזיקה בעולם כולו בעיקר במזרח, נכון? במזרח כן. הרחוק. ואני זוכר שכל פעם כשנפגשנו, הרגשתי שאתה נחשפת לעוד ועוד ועוד אלמנטים מתורות שונות, ויצרת חיבור. יש בך משהו שהוא מאוד מאחד, כאילו לקחת את הטוב. מכל תרבות, מכל... לא התייחסת לכל לחושך או למקומות כאילו נמוכים חלילה, כן? לקחת מקומות מוארים של אור, הבאת אותם לתוך העשייה לכאן כיהודי, גאה וישראלי, הבאת אותם אלינו לעולם ולארץ, וחיברת. הרעיון הזה של החיבור הוא משהו שקרוב ללבך, כאילו לחבר אנשים שונים, לאחד, ליצור איזשהו, כאילו בלי שיפוטיות. אני נמשך לשם קודם כל בשביל עצמי. מבחינתי, אני נמשך למקום הזה, בקטע טבעי, לא תמיד רואה שיש לי תפקיד לחבר את האחר. קודם כל, אני צריך לדאוג לעצמי להתחבר, שזה מעמסה לא מהכרות פשוטה. מהכרות איתך, אתה מצליח לא מעט. והעולם הזה של חיבור תרבויות בעיניי, אותי זה מאוד מושך. אני חושב שהאמנות הגבוהה ביותר שלנו, כישראלים,
אני ראיתי יתרון מטורף כשהסתובבתי במזרח, הייתי גם בספרד למשל, וקשה להם לאלתר. מה שבא להם... היה לי סשן עם נגן פלמנקו, ארטורו קלווטה קוראים לו, אחד נגנים המפורסמים, היינו בסביליה, הייתי איתו באיזה סשן, והוא התחיל לנגן דברים מדהימים, פלמנקו עכשיו, אבל אני הלבשתי את זה על מקצב הודי, כי זה היה מין הפקה כזאת, ואני ניסיתי, אמרתי לו, תשמע, תנסה רגע, תעגל קצת את הנגינה, כדי שזה יישב על המקצב, הוא כאילו, תשמע, סבא שלי ניגן פלמנקו, אבא שלי ניגן פלמנקו, אני מנגן פלמנקו, אבל זהו, זה מה שאני יודע לעשות, אני לא יודע, אנחנו כישראלים, המטבוח הזה, זה האומנות שלנו, מה אנחנו יודעים לעשות? לקחת את זה מפה, את ה, אתה יודע, את השניצל שהגיע בכלל מווינה, את הפיטה שהגיע ממצרים, את הצ'יפ שהגיע מבלגיה, עם הסלט שהגיע מזה, מערבבים אותה, מאחדים אותה, הכי טעים בעולם, כל העולם, זה מה שאנחנו יודעים לעשות. מיקס, פיוז'ן, זה ה... לדעתי גם לשם העולם הולך, לא? העולם שלנו. היום, היום כאילו, לחלוטין, זה העניין בעצם. עם הפתיחה של, של הגבולות באינטרנט וזה, שכאילו כן. הגבולות הפיזיים כבר לא משחקים תפקיד. פתאום אתה שומע אלמנטים הודים בתוך כן. אופרה, משהו שאתה אומר... היום מה, זה כבר מייס, זה כאילו... כן. היית אבל ממש בין הראשונים, בין ה... אי אפשר היום גם לדעת, פעם ששמענו שיר, אמרנו, אוקיי, זה מאמריקה, סאונד. נכון, ידעתי ישר ל... היום כולם נשמעים אמריקה, זה לא משנה. וגם אם הוא יהיה בנורווגיה או ב... לא יודע, ג'ורדי נשמע אמריקה, הכל נשמע אמריקה. ואז בעצם האפיון האמיתי שלך, בעצם ממה אתה מורכב. כלומר, לשמע אמריקה זה... זה לא בעיה, זה דרג אנד דרופ היום. מה התוכן? מה בפנים, מה התוכן ומה הדברים. אתה כמוזיקאי מרגיש שיש כוח למוזיקה לשנות דברים בעולם. העולם שלנו, כמו שאנחנו רואים עכשיו, נחשף למקומות שחשבתי שנעלמו, כמו אנטישמיות, כמו שנאה, כמו אלימות, כמו דברים היומיים, שפתאום הכל צף, כאילו אנחנו חיים בימי הביניים. אבל המוזיקה, המוזיקה היא אחרת. אתה מאמין בכוחה של המוזיקה? לשנות, להשפיע? השאלה מורכבת. אני לא יודע כאילו אם יש לה כוח. בקטע האישי בין המוזיקה לבין האדם עצמו, יש לה המון כוחות. זה ברור, ידוע. מדענים יגידו לך את זה. יש כוחות מרפאים. כן. תשמע, אתה שומע צליל ובאות לך דמעות, אוקיי? זה פיזי, משהו קוראים לך דברים פיזיים. וגם בהיסטוריה של המוזיקה יש הרבה דברים, לפעמים אתה מרגיש את זה קצת אחרי. שזה הקדים את זמנו. כן, אחרי תקופה מסוימת, לפי המוזיקה שהייתה שם, אתה יודע מה היה הווי בכללי בעולם, או אם אתה הולך על ה-60s. אתה רואה, כל פעם יש, המוזיקה היא משתנה בהתאם לשינויים תרבותיים כאילו מאוד גדולים והכל. אותי מה שהפתיע מאוד זה שבימים שבהם המוזיקה הקלאסית לכאורה הייתה בשיא שלה, דווקא אז קרה מה שקרה במלחמת העולם השנייה וגרמניה הנאצית. כאילו וגנר וכל היצירות שבאמת אומר, בוא, הגיעו פה לשיאים מוזיקליים מדהימים. כן. אז כאילו, המוזיקה, שזה מקום שלאחרונה אני חושב עליו, כמו שהיא יכולה להיטיב ובאמת לגרום לשינוי טוב ולהתרגש ולדמוע ולהתחבר, כשמשתמשים בה לצורך דברים לא טובים או לא נכונים, ההשפעה שלה גם יכולה להיות קשה מאוד. אני זוכר שכאילו, לקחו יצירה כמו קרמינה בורנה של קארל אורף. אתה מכיר את היצירה? כן. מייקל ג'קסון ביצע את זה ועוד כמה כאלה ולקחו אותה ופתאום הפכו יצירה שלכאורה יש בה משהו עוצמתי ומרגש וחזק. שמו אותה למצעדים של נאצים או כל מיני דברים כאלה ופתאום הכוח שלה מחיובי הפך למשהו מאוד מאוד שלילי. אתה מרגיש שנזהר לפעמים בבחירות המוזיקליות שלך, כאילו, איך אני משתמש בזה לטובה, לפתוח, לעזור? אני חושבת שמה, באופן טבעי, כאילו, אני מחפש הרמוניה, גם בחיים וגם גם במוזיקה. עכשיו, בעצם זה שאתה מחפש אומן אמיתי שהוא כל הזמן עסוק בלחפש הרמוניה, אז באופן טבעי הוא גם ייקח את זה. ואני גם סומך על המוזיקה, היא בסוף היא משקפת, אין לה, היא משקפת, היא יכולה לשרת כל דבר.
אם בסרט יכולה לשרת סצנות מחברות, או כן, או סצנות מפחידות. זה כמו מים, אוקיי? מים, זה מקור החיים. גם מבחינתי, גם מוזיקה וסאונד, זה גם, זה חלק ממקורות החיים. יש לנו פה, יש לנו, זה חלק מהתדרים שיוצרים את העולם. יש לנו תדרים של אור ותדרים של שמע. אתה יכול גם להרעיל אותם, כמו מים. מים זה מים חיים, אנחנו בלעדיהם לא יכולים לחיות, אבל אנחנו יכולים שתי טיפות, ואני גם יכול להרוג אותך בדבר וואו, הזה. וואו, זה חזק. והם יכולים להכיל את זה. התורה נמשלת למים, התורה היהודית. כל זה מים חיים. גם התורה עצמה, כשלא מכילים אותה נכון, ומכניסים ברעלים, היא יכולה להיות טוקסיק. יכולה להיות רעילה. ראינו מה קרה. ובצורה הרבה יותר... יש לנו מה קורה, שלקחו את התורה שלנו והפכו אותה לדברים אחרים. יש פחות לכל אורך ההיסטוריה. ומבחינתך, יום שבת, אנחנו בכל זאת מדברים על יום שישי, יום שבת, כאילו ערב שישי ושבת. מלכה יום שבת, יש איזה מנהג שהמשפחת... סבג מיוחד, זה משהו בבית שהוא מייחד לכם את השבת? קידוש זה משהו שאני גדלתי עליו. והוא, האמת, ככל שאני מתבגר, הוא הולך ונהיה, אני יותר נהיה אבא שלי בעניין. באמת? כן. אבל גדלתי בבית, אתה יודע, ספרדי, מרוקאי. מסורתי. קידוש זה הלב של הבית. והיום אתה מקיים את זה בביתך? בטח. והילדים מתחברים? כולל המתכונים של הקציצות דגים של אמא שלי, שאני משחזר אותה. יש איזה משהו, נכון, שככל שאנחנו מתבגרים, פתאום אנחנו מתקרבים באיזשהו מקום למשהו שההורים שלנו עשו. כאילו גם אם כנער התבגרתי, או התמרדתי, סליחה, או לא, כאילו, לא התחברתי, פתאום אני מרגיש שאני כן, יותר נהיה אבא שלי. זה גם הכי טעים בעולם, תשמע. אני מחפש כל הזמן. בדיוק. סיבובים, אני לא מוצא את המתכונים האלה. כשזה טוב, זה טוב, כאילו, למה ליצור משהו שלא? אבל אני רואה את השבת שמה, כאילו, מתייחס לשם. אני לא עובד בשבת. כן. זה הפריע לך פעם, כאילו, הרגשת? תמיד לקחתי את השבת בתור מקום ככה, לנוח ולשבת ולנקות את עצמי מהעולם קצת מבחוץ ו... להתארגן חזרה לשבוע, אבל גם יש, גדלתי במקום כזה קצת מאוד, יש למרוקאים, יש מה שנקרא כול חפיף, אתה יודע, כול חפיף. לא מזמן חזרתי, הייתי במוגדור, בסווירה, שלושה שבועות. וואו, מה, בביקור שורשים כזה? כן, אני כמעט חודש לא זזתי מהבית של ההורים שלי. ההורים שלי נפטרו לפני, אמא שלי לפני כמה שנים, ונסעתי והייתי במרוקו, והייתי... כמעט חודש בשכונה שהם גדלו, אני שכרתי כאילו שם בית. רצית להרגיש את מה שהם טעמו? אני הרגשתי, כאילו, כן. הרגשת? רציתי, כן. לא יודע, נסעתי, הייתי אמור לעשות סיבוב, אבל פשוט לא זזתי לא זזתי מהשכונה. מטר מהבית כנסת של הרב חיים פינטו, שהוא היה זוכר את התמונה הזאת במקרר. ומצד שני, יש להם איזה מעקול חפיף הזה, זה לא להחמיר. כן. עכשיו יש בזה משהו, ואתה יכול גם לטעות בדרך. הכל בסדר, יהיה. האמת שאתה רק גדל מזה. כן. אתה טועה, אתה נופל, אתה קם. שבע יפול צדיק וקם, אנחנו יודעים את זה. היינו עושים קידוש, ואמא שלי חזרה מצרפת, הביאה איזה גבינה. בסדר, טוב, יהיה בסדר, הכל בסדר. יש איזה מין, אבל מצד שני, זה ביטחון מסוים. זה ביטחון, זה לא בא ממקום של פחד או של... להפך, זה מראה במקום של ביטחון. שהאמונה היא כל כך אמיתית. היא אמיתית. ועמוקה. ואתה מאמין שאבא שלך בשמיים, כאילו, והוא אבא שלך. כן. וגם אם מעדת, הוא יסלח לך. בדיוק, כמו אבא שלך. מקסימום, הוא יעשה לך איזה פרצוף כן, קטן, אבל הכל בסדר. כן, יעשה לך דרך אותך, אבל הוא אבא. ולפעמים אתה צריך מהדברים האלה, אתה לומד הרבה יותר מאשר הפחד. כן. הפחד הוא מקבע, נכון, ואתה מתחיל מקווץ. לקווץ, ואתה מקווץ את עצמך, והדבר הבא שאתה עושה, אתה מתחיל לקווץ אנשים אחרים. נכון. למה הוא בא עם האוטו וזה, זה אסור. עזוב אותו, זה לא קשור, זה לא קשור אליך. בואו שכל אחד מאיתנו יהיה חי לעצמו קודם כל. ואת זה אני גיליתי שם יותר לעומק, דווקא ביהדות הספרדית, במיוחד במרוקו. אני גם פגשתי כמה משפחות שעוד יש שם, משפחת אזולאי, מעט מאוד. העולם הזה כאילו הוא די מדהים. אני חושב שהם חזרו לארץ, אני מכליל, הוא טיפה נסדק. כאילו, הוא טיפה נפגע. התערבבנו עם עוד כל מיני התערבויות. זה נהיה משהו אחר. כי רצו, כשהגענו לארץ, מה רצו? המטרה הייתה, קודם כל, ציונות. אנחנו עכשיו, כולנו ישראלים, רוב הספרדים החליפו את שמם. עברתו את שמם, רוב הספרדים עברתו את שמם. כי כאילו מה, זה לא נחשב, בוא נהיה ישראלים עכשיו. היום, בדור של היום דווקא,
אני מזהה חזרה, אנשים מחזירים את השם שלהם, את שם המשפחה. לא, בטח. אנשים אומרים, לא, אני גאה במי שאני, כאילו, אני לא... היום אפשר להיות... היום להיות מבוסקילה זה סטייל. כן, אפשר, בדיוק. זה קטע, אתה יודע, זה קטע. תחשוב על ההורים שלנו שבא אומר להם, לא, זה לא בסדר. השם שלכם, הדבר הכי בסיסי. כן. מה פתאום, אתה לא תקרא לזה מבוסקיל. בסדר, זה גם, גם הם הכילו את זה על עצמם, כי הם רצו לי, הם רצו לי כמה. הם, יהדות הספרדית זה יהדות שכמעט רובה עלתה מרצון וציונות. כן, לא מגירוש או... הסבא שלי חלם על ירושלים, הוא לא היה פה בחיים, הוא לא יודע, מאיזה תמונה, כאילו, והם עזבו הכל ובאו. ובסדר, קורים דברים, אף עליה היא לא חלקה, ולא צריך... אין מה לעשות. אין, אמרתי לך, אתה איש מחבר, אתה כל הזמן מחבר. אני שומר על הכל חפיף הזה, הכל בסדר, אתה יודע, אי אפשר לשפוט דברים, גם הנקודות לאחור, מה יעזור לנו עכשיו, אם אני נבחן איתך עכשיו, שהם עלו לארץ ודפקו אותם פה ושם. זה קרה, אבל צריך לכל דבר יש סיבה מסוימת ותקופה. פעם הייתה תקופה כזאת, היום יש תקופה אחרת. אם מדברים על התרבות הספרדית, היא שולטת בתרבות. כל כך הרבה דברים טובים שאנחנו יכולים גם להסתכל עליהם, מאשר לקחת עכשיו 50 שנה אחורה ולדבר על איזה DDT. נכון. תסתכל מה קרה פה, אנחנו, כאילו, זה מהפכה תרבותית, כאילו, מה שהספרדים עשו פה. פטריק, אתה איש של אהבה יקר שלי, שנזכה לעבוד הרבה ביחד עם הדברים האלה, אתה עונג צרוף לעבוד איתך. אני עולה תכף לשיר את אחד משירנו בפעם הראשונה. יאללה, בהצלחה. ומה אני אגיד לך, שיהיה לך רק טוב ושמחה ואהבה, והיה לי באמת תענוג. אמן. ובהצלחה בכל מה שתעשה. יס. תודה, אהוב. תודה. ויחל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה. יום השישי ויחול השמיים והארץ וכל צבעם, ויחל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה. ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו, כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. יום השישי ויחול השמיים והארץ וכל צבעם, ויחל אלוהים ביום השביעי אשר ברא אלוהים לעשות, כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא.